שלום לכל החברים הנחמדים. היום אנחנו בראשון לאוקטובר מתקרבים לשני לאוקטובר 2024, וזאת גלי לוסי משאירה לכם פה הקלטה עם תחזית, עם הפריסה של הקלפים, ישראל במלחמה, ויש תרחיש מלחמה בישראל. תזכרו תמיד את המילה תרחיש. ישראל מופצצת, נכון? בכאילו, לרוב זה הרבה בכאילו, אתם תראו הרבה זיקוקים בשמיים. זה החלק האחרון של הסרט, אז לא להיכנס לפאניקה. אפשר לשבת במרחבים המוגנים. כל המטרה של הכובעים הלבנים וכוח החלל של ארצות הברית הוא שאזרחים יהיו בתוך הבתים שלהם, בזמן שמנקים את הניקיון הסופי בישראל. אז ערכת הקלפים לפנינו, נפתח את ערכת הקלפים, נתחיל לערבב את הקלפים הנחמדים ונשאל מה קורה בישראל. כל מה שאנחנו נדע נקבל תשובות, כמובן יחד עם הישויות במקביל. מה קורה בישראל, האם ישראל נמצאת בסוג של מלחמה, טילים, חלילה, לא יודעת, נשק אטומי וסיפורים, שלא יקרה אף פעם, אבל נגיד השאלה הראשונה שאנחנו נתמקד בה, מה קורה בישראל מבחינת הטילים לכאורה מאיראן. נכון, אתם רואים, תפתחו חלון, תסתכלו כל מיני זיקוקים בשמיים, ולזכור תמיד שאם זה נוחת ופוגע באיזשהו בית או באיזשהו מקום מאויש, לרוב לא, אבל אם כן, אומרת הישות, סימן שאותו בן אדם שחי שם לא היה כזה טלית שכולה תכלת. בסדר? אז בואו נתחיל. ניקח את הקלפים ונערבב מה קורה בישראל. אוקיי. יש כאילו כמו סגר, נכון? יש כמו סגר בישראל, זה לא בדיוק סגר, יש תרחיש, יש כאילו מדינת ישראל נמצאת בסגר. הרים סוגרים, ספר, סודות נפתחים, חזון חדש נפתח, סודות לגבי ילדים. ניקח את העיפרון, תראו איזה יופי. המדינה עכשיו נמצאת כמו סגר. אנשים בתוך בתים, זה לא סגר של הקורונה, כי הסגר של הקורונה לעולם לא יחזור עוד פעם. אומרת הישות. יש לי פה סודות, טקטיקה, תוכנית סודית, להציל, לסיים, גם חזון חדש, הקלף הזה מעיד, וגם סודות לגבי ילדים, קצירת איברים, אדרנוכרום, פדופיליה. מדינת ישראל הייתה הנחש, ראש הנחש בכל העולם, מרכז מספר 1 בכל העולם לסחר בילדים שהגיעו מכל מיני מקומות בעולם, מתחת לאדמה. היו שם 2,000 מנהרות לרוחבה ולאורכה של מדינת ישראל. מצילים את הילדים, נכון? כמו השיר שלי של היום, אלוהים שומר ומציל את הילדים. יש פה הודעות, נכון? מה קיבלנו? להיות בבתים. זה הודעות אס-אם-אסים. בסדר? הרבה הודעות אס-אם-אסים. אבל זה נכתב על ידי משהו טוב, זה לא מישהו רע. אין יותר פיקוד העורף, זה קשקוש. הם לא נמצאים בשליטה, אומרת הישות. מי ששולח לכם את ההודעות האלה לתוך הפלאפונים שלכם, זה חיל החלל של ארצות הברית. אנחנו חלק מארצות הברית, בסדר? זה הגורל של מדינת ישראל, זה החוזה שהם כתבו. החוזה הזה הוא נהדר, מנקים את מדינת ישראל, זה הגורל שלה. הגורל כרגע זה להיות בסגר. יכול להיות שהבלבלה הזאת תהיה 3 ימים, אני רואה מלא 3. זה יכול להיות, כמובן אנחנו מדברים תמיד ביחידות, כי אין באמת זמנים. אין באמת זמן, כי בני אדם יצרו את הזמן, יש חושך אור ומספרים. כאשר מדברים על מדינת ישראל, 2 ו-1 זה 3, 3 גם מתחיל כאן, יש לי גם 3 בתוך הראש, וגם פה יש לי את המספר 3, אז זה בעצם אומר לי, 9 זה סיומות כמובן בנומרולוגיה, זה אומר שזה יכול להסתיים תוך 3 שעות, 3 ימים, 3 שבועות,
או ביום שלישי הקרוב, בסדר? לא יהיה כמובן רצוף טילים, זה לא יקרה. אבל זה הגורל של המדינה, אנחנו מתנקים. האם זה ייפול על ביתי אזרחים? נשאל עוד הפעם. האם זה ייפול על ביתי אזרחים תמימים, לא על הרשעים של הקבל דיפ סטייט? מדינת ישראל מתנקה מהדיפ סטייט. מי שלא מאמין שיש דיפ סטייט, שיכתוב בגוגל את המילה נתניהו, דיפ סטייט, או חברת הכנסת טלי גוטליב ודיפ סטייט, ותראו איזה מאמרים האנשים האלה הפיצו וכתבו גם שנים אחורה. צריך להבין שבתוך מדינת ישראל שלטה הדיפ סטייט. הייתה מדינה בתוך מדינת ישראל ששלטה על הכנסת ועל הכל. הראש שלה היה מחובר תמיד לשנץ בגץ בירושלים. לכן כשניסו לעשות רפורמה משפטית לפני שנה, קמו השופטים והוציאו כל מיני את השמאל קבל לרחובות שיעשה בלגן והסתות. הכל קשור בהכל. אין דבר כזה קונספירציה, אין כזאת מילה. המילה המתאימה היא אנשים חוקרים ופילוסופים. אנשים חוקרים הם אנשים שמטילים ספק, חוקרים, לא מאמינים, וכי תמיד האמת היא אינה אחת. האמת תמיד יש לה פנים רבות, אין אמת אחת, כמו שכתוב בכל הספרים שלי. אלוהים זה לא אחד, אלוהים אדירים זה רבים, אלוהים לא יכול להיות אחד אף פעם. האמת היא לא אחת, והאמת תמיד מסתתרת. וכל מה שבני אדם צריכים לעשות תמיד, אומרת הישות, זה לגלות את האמת, להציף אותה על פני השטח, ואז היא עוד הפעם יוצאת כלפי מתחת ומסתתרת עוד הפעם. אז האמת, אנחנו דולים אותה, חושפים אותה, ואז היא עוד הפעם מסתתרת בחזרה ועוד הפעם. ככה תמיד. בסדר? בשביל זה באנו לפה. לחשוף את האמת. לחשוף אותה. האמת תמיד קשורה לילדים. זה היה בתוך הרים, מתחת לאדמה, בתוך המנהרות. כל האזרחים מקבלים הודעות, הרבה הודעות. ההודעות האלה הן הודעות טובות. בסדר? להבין שתם עידן הדגים, אנחנו נפרדים ממנו, נכנסים לעידן הדלי, והולכים להיות דברים מאוד יפים בכל העולם, במיוחד בישראל. שלום יתחיל ויוכרז ב-2025, כי בשנה הזאת, שנת האור נכנסת לתוך הכוכב השטוח הזה. לא חייבים להאמין שזה שטוח, הוא יכול להיות עגול. אין אמת אחת, אומרת הישות. בואו נמשיך ונשאל, האם בתים של אזרחים תמימים ייפגעו? קו גורל אומר לי שזה תיקון תנכי, מקום ציבורי, בריאות. זאת אומרת, התשובה היא לא. אין לי משהו, אם היה משהו רע, אז היה לי ציבור ומשהו לא טוב. מעל הבריאות יש לי זר פרחים, יש לי אהבה, יש לי לשמור על ילדים. מעל הציבורי יש חוזה, בסדר? מעל הציבורי יש לי חוזה לשמור על אנשים, יש לי הרבה חוזים, כוחות, הכוחות הם מרובים, מעל הקרקע, הפילאדים שומרים מלמעלה, כוח החלל של ארצות הברית, צבא ארצות הברית, צהל לא באמת מתפקד, יש צהל מפורק, הם אומרים, ויש חילות מסוימים בתוך צהל שמתפקדים, כי ראינו מה זה חיל האוויר, חיל המעופפים נקרא להם, שלא הגיעו 8 שעות להציל אזרחים תמימים ששחטו אותם. יש לי פה תיקון תנכי, זה גורל המדינה, יש אס-אמסים, מנקים מדינה, מנקים מתחת לאדמה, מעל האדמה. עכשיו החלק שהיה מעל האדמה. יש לי פה תקשורת נחשפת, יוצאת לאור, נחשים יוצאים החוצה, השמש מוציאה את הנחשים החוצה. עכשיו אנחנו נראה באמת מי האויבים של מדינת ישראל, ומי לא האויבים של מדינת ישראל, מי רוצה למען, מי לא רוצה למען המדינה והאזרחים. אתם לא צריכים לפחד. נשאל עוד הפעם שאלות, בסדר? אני תמיד כאן כדי לתת הרגעה, כי ישויות תמיד עושות הכל כדי להרגיע את הציבור, וזה בכל העולם. וכרגע זה בישראל, אז ישראל עוברת את כל המהפכה. האם איראן באמת שולחת טילים לכיוון ישראל?
ומפציצה את ישראל. יש לי דברים שמגיעים מחול, ספינות מגיעות מחול, יש לי הרבה דברים שמגיעים מחול, יש פה חוזה, האם זאת באמת איראן שעושה את הדבר הזה? יש לי שואל שמסתובב ובאמצע הפריסה כובעים לבנים. זאת לא איראן, השואל מסתובב. זה הכל הצגה, כאילו זה איראן, כאילו זה בא מחול, אבל זה הכל ארצות הברית עושה. אגב, שימו לב לכיוון של הטילים, מאיפה הם נעים. איראן נמצאת מזרחית למדינה. מדוע הטילים? אני ראיתי, שלחו לי סרטונים מנתניה, מאיפה מגיעים הטילים. הם לא הגיעו מכיוון מזרח, הם הגיעו מכל מיני כיוונים, אבל משם לא הגיעו. אז כובעים לבנים נמצאים בשליטה מלאה. יש בשורה חדשה. מה הם עושים? הורסים מבנים ציבוריים, שימו לב. הכובעים הלבנים מביאים בשורה, פועלים לפי חוזה, מגיעים מחול, ארצות הברית, כל מיני מקומות. מה הכובעים הלבנים עושים? הולכים נגד השואלים, הקבל, השמאל קבל בישראל, דיפ סטייט, אילומינטי, בבונים חופשיים וכל מיני יצורים. הורסים, שוט, מצליף, הורס במקומות הציבוריים. ככה הורסים את מבנה הקבל, ככה הורסים את המבנים של הדיפ סטייט בישראל. אין דרך אחרת. איראן כאילו מתקיפה, ארצות הברית מפציצה ומנקה, כי אנחנו שייכים לארצות הברית, אנחנו הכוכב ה-52. 51 זה וושינגטון DC, הכוכב ה-51, ישראל היא הכוכב ה-52. מה שקורה בישראל, מצליפים, הורסים ומשמידים את המבנים הציבוריים. זה יכול להיות תשתיות חיצוניות, מפעלים, תחנות כוח. אתם לא יודעים אף פעם מה הם שרפו שם, אומרת הישות. כי האמת תמיד מסתתרת. די, תם עידן התמימות. הגיע הזמן להטיל ספק, לחקור ולא להאמין. אל תאמינו גם לפריסה הזאת ולתחזית הזאת. אתם החוקרים, אתם היוצרים, אתם הבוראים. אתם תחקרו ותגיעו כל אחד לאמת שונה. כי אין אמת אחת. ברגע שאתם חושבים אותו דבר, אתם לא מייצרים שום דבר ולא מתקדמים קדימה לכלום. אתם לא מייצרים דיאלוג ושיח, אלא כל הזמן מהנהנים בראש, כמו שהיה בקורונה, שכולם רצו בלי לחשוב לרגע. מדוע? פייזר כיסתה והסתירה את החוזה שלה למשך 30 שנה לפני שהביאו את החיסונים. תמיד לחקור, תמיד לחקור. יש לי פה עוד הפעם, יש לי פה הרים, תשימו לב איזה דברים יפים יש בפריסה הזאת. יש לי פה ישראל מתנקה, כובעים לבנים, כמה מהם יש בתוך ישראל? כמויות מטורפות. 100,000 אומרת לי הישות. הם באים בצוותים, אני רואה כל הזמן צוותים של 20,000, 80,000, הם באים בצוותים. בסדר, הם הגיעו לכאן בכל מיני ספינות, כאילו בונים את הרפסודה בעזה. משם הגיעו החיילים. אנחנו לא יכולים לספר לכם את הכל, כי זו תוכנית סודית. אי אפשר לגלות לכם את הכל. כי אם אני אשב פה ואחשוף תוכניות סודיות צבאיות, אבוי לי. לכן אתם תקשיבו למה שצריך לשמוע באמת, ובתוך המוח שלכם תייצרו איזה תוכנית ואיזה סרט שאתם רוצים. אז בואו נראה עוד הפעם. משביתים, הורסים, מכסחים, מחריבים את התשתיות של הקבל, של הדיפ סטייט. מוציאים את התוכניות האלה לאור, זה קשור לתוכנית, יש בשורה, שמש מוציאה לאור, חושפת את האמת. יש פה ישראל כאילו נמצאת בסגר כרגע, רוצים את האזרחים בבתים כדי לא לפגוע בהם, כדי לא לפגוע באזרחים. ברגע שיש אזעקות, אזרחים בתוך בתים, פשוט וקל. מה עושים? מה עושים בציבור? הכובעים הלבנים, העכברים רצים, נכון? כל מיני חולדות יפות בתל אביב, החולדה הראשית בתל אביב. מעניין מי זה הטיפוס, אבל יש הרבה חולדות בכל ערכת הקלפים הזאת. יש קלף אחד שלילי, הקלף הזה, קלף העכברים 23.
יש הרבה חולדות בישראל ומנקים אותם בציבור. יש גל מעצרים אדיר כרגע בישראל, בזה הרגע שאתם יושבים בבתים. יש גל מעצרים בישראל. סוגרים דלת של חושך, פותחים דלת של אור. חסידה מביאה לי משהו, היא מביאה לי גבר, מנהיג, גבר, זה יכול להיות גם נתניהו, כולם שחקנים כי המקוריים כבר מזמן אינם, הם הוחלפו על ידי דמויות, שחקנים עם מסכת סיליקון על הפנים וכל מיני טכנולוגיות מתקדמות כדי שהקול שלו יישמע דומה. אז יש לי פה משהו להביא, משהו חדש, יש לי פה דמות שנכנסת, טראמפ נכנס בחזרה, הוא מגיע באוקטובר, לא יהיו בחירות בארצות הברית, אמרתי את זה כמה פעמים, יגידו שיש מלחמה, כי המלחמה בישראל תפתח את מלחמת העולם השלישית, בכאילו, יש תרחיש מלחמה. יש תרחיש מלחמה, בסדר? אז האם בתים הולכים להיהרס, בתים של אזרחים, הטילים יפלו עליהם, כמו שהיה אז עם עזה, אתם זוכרים? הרבה פעמים. היה זיקוקים, המון זיקוקים בשמיים. זה גם מה שראיתי כרגע, ששלחו לי מנתניה כל מיני סרטי וידאו, המון זיקוקים. המון זיקוקים, ומרביתם התפוצצו בשמיים וירדו בשקט לאדמה. כובעים לבנים, בואו ניקח מהאמצע. עושים הכל באהבה. פועלים לפי תוכנית. יסודות. התוכנית הזאת, אהבת קרס. אני לא יכולה לגלות את כל התוכנית של הכובעים הלבנים, כי זה אסור לי. בסדר? מה שמאפשרים אני חושפת. לא לפחד. מה יש לי פה? יש לי פה תוכנית. יש לי פה משהו תנכי. יש לי פה כובעים לבנים ופילדים, כי זה קלף של השמיים. הפילדים עושים את התוכנית הזאת בכל הכוכב הזה שנקרא ארץ. מי שמנקה זה הפילדים, מנקים. הם עושים את זה בתחבולות, הם מקים בהם, לפי תוכנית. הם מגיעים עם ספינות, אמרנו, דרך הים, נכון? מגיעים עם ספינות לציבור, נפתח מהאמצע, מכסחים את מה שיש בציבור, לא את הבתים, את המבנים. זה מקומות ציבוריים, זה לא בית. אם היה בתים פרטיים, היה מופיע פה קלף של בית. אבל זה ציבורי. מכסחים את הציבור, את המבנים הציבוריים, לא את האנשים בציבור. חסידה פותחת את הדלת, סוגרת את הדלת של החושך, פותחת את הדלת של האור. מה שיוצא אני מרוצה, זה הגורל של מדינת ישראל. אנחנו משויכים לארצות הברית. האם ישראל משויכת לארצות הברית? ישראל נחתכת, הגבולות משתנים, חסידה חותכת, לא לפחד, לא להגיד מה זה הארץ נהייתה קטנה. לא צריך להסתכל על זה ככה. הרבה אנשים לא יבינו, כי הרבה אנשים רדומים, הרוב רדום. למה? יש לי תקשורת עצובה, הם רואים זיקוקים, נהיים עצובים, הם לא מבינים מה הולך להיות. מפחיד אותם, יושבים בחדר ממד ופוחדים נורא. אין בעיה לשבת בממד, אבל תחקור, מאמי, תחקור. אל תשתה את האמת שלך ממקור אחד, אל תשתה מים ממאגר אחד, תמיד כמו בופה. האמת היא לא אחת, האמת לא יכולה להיות רק בטלוויזיה ובחדשות. האמת היא פרוסה בציבור, לכן יש רשתות חברתיות. לכל אדם אמת אחרת ושונה, והתפקיד שלנו זה לחבר ולהרוג, כל אדם עם א', כל אדם יתפור לעצמו איזה אמת משלו. אנחנו לא רואים את האמת, אנחנו לא יודעים מה קורה בישראל, הפילדים מנקים, הם באים מהים, בסדר? שמיים, יש כוחות ארצות הברית מהים. הפילדים בשמיים, הם מסתתרים מאחורי חלליות, מאחורי עננים, סליחה. זה נשמע לכם, מה זה, מה פתאום, לא יכול להיות. יש עננים בשמיים, לרוב אתם לא רואים אותם, לרוב יש מיסוך, יש חלליות של פילדים מאחורי עננים, בסדר? משהו מגיע מחול. חיילים טובים של ארצות הברית, דיברנו על זה, חיילים מגיעים מחול לשמור על האזרחים. למה? נכון? מה קיבלנו בזה? קיבלנו SMS'ים, התראה וזה, אבל תזכרו תמיד, זה הכל טוב, אין פה שום דבר רע.
הרע היחיד שאני רואה בפריסות, ומה שאני מקבלת בראש כמובן, זה הרע שיש לתשתיות של הקבל. כל מה שהרס את הבריאות בחוץ יהרס, בסדר? כל מיני מבנים ותשתיות ומפעלים שהזיקו לבריאות יהרסו. כל מי שעסק באנדרנוכרום, סחר בילדים, סחר באיברים, סחר בנשק, הרעלת הציבור, בכל מיני דברים שהיה בתוך המזון, באוויר, בחשמל, בכל מיני כאלה. הכל יהרס, לא לפחד. אנחנו בתקומה, ישראל בתקומה. איזה יפה. הכל באהבה, הכל ניתן לנו באהבה. זה החוזה, זה מה שהבריאה רוצה, זה מה שאלוהים רוצה. כובעים לבנים מלווים אותנו כל הזמן, לא משנה איפה אני לא מערבבת, הם תמיד יוצאים. זה החוזה של הכובעים הלבנים, הם שומרים עלינו. יש הרבה מהם בישראל, המון, תראו, זה כמו הפריסה הראשונה. ואני מוציאה מבפנים, אני לא עושה, תשימו לב. מאיפה שיוצא זה תמיד יוצאים אותם קלפים. אני לא בוחרת אותם. אז יש לי פה באהבה עושים את החוזה הזה. הכובעים הלבנים יש הרבה מהם בישראל. הם הגיעו עם הרציף הצף בעזה, שצחקו את זה ולא הבינו מה בונים, וזה ברח והחזירו את זה. קשקושים, זה היה סרט. זה היה סרט. החוזה הזה, הם נמצאים פה הרבה זמן כבר בתוך ישראל, לפחות 3 שנים. אבל אתם מטעינים את עצמכם בידע מתוך הכתבות, הכתבים, עיתונים וחדשות, וזהו, כאילו אם זה לא שם, אז אין שום דבר מסביב, כי לא ידענו. אבל יש מדיומים, אין הרבה טובים, שיכולים באמת לדעת מה קורה יחד עם ישויות, כובעים לבנים וכל מיני דברים טובים, פילאדים אקטוריאנים, ואני מביאה את חדשות הבריאה כדי שתפסיקו לפחד, לא לפחד. נחש, מה קורה לנחש? חותכים את הנחש, מדברים על הנחש, הדיפ סטייט, יש הרבה נחשים בישראל, צריך לתפוס אותם. כמה יש חברי קבל דיפ סטייט בישראל? כמה מאות אלפים, יכול להיות 700 או 800 אלף. חברי קבל, אילומינטי, דיפ סטייט. מי שלא יודע מה זה, תחקרו, מה מלא. אל תגידו קונספירטור, כי זה שם עליכם מדבקה של טיפשות. לא לקרוא לאנשים קונספירטורים. אנשים חוקרים הם אנשים פילוסופיים. אדם שלא חוקר לא ממצא את הגורל שלו ואת הייעוד שלו על פני האדמה. תמיד לחקור, לא להאמין לאף אחד, גם לא להאמין לי. תמיד לחקור, לא לקחת שום דבר כמובן מאליו. וראינו מה זה היה בקורונה שכולם רצו. יש לי פה שמחה, שמחה היא לא ענקית, היא שמחה רגעית. יש לי פה הודעות, התכתבויות, רשתות חברתיות. מדינת ישראל, האזרחים משתחררים מהכלא. מי משחרר את האזרחים מהכלא? הכובעים הלבנים, צבא ארצות הברית. אנחנו משתחררים מהכלא של הדיפ סטייט, קבל. האם יהיה פצצת אטום בישראל? זה לא יקרה, אני כבר אומרת לכם. כי כל האטום בעולם אין, בוטל ולפני הרבה שנים. על ידי החוצנים. אי אפשר להפעיל אטום באף מדינה. אם היה אפשר, רוסיה מזמן הייתה עושה את זה, נכון? על אוקראינה. אבל אין, אי אפשר להפעיל אטום. האם יופעל אטום בישראל או על ישראל? האם ישראל תתקיף באטום או, בוא נראה, האם ישראל תתקיף מדינה באטום? הנחשים ירצו לעשות את זה בקבל, אבל הם מקורקעים. הם מקורקעים. נכון? הם מקורקעים. הם לא יכולים לעשות מה שהם רוצים, כי הם מכסחים את הנחש. נכון? הם ירצו לעשות. הנחש, הקב"ן מאוד אוהב מלחמות, כי התקציב של הביטחון זה 150 מיליארד בשנה. לא 80 מיליארד, 150 מיליארד. אז תודה ליוסי שתיקן אותי. אז יש פה משהו האם יעשו דבר כזה? בוא נראה. האם ישראל תפציץ באטום, לא יודעת, את איראן וכל מיני. מה פתאום? מה פתאום? ברגע שפריסה מסתיימת בקלף הסיומות המוות, התשובה היא שלילית, אין דבר כזה. האם ישראל תותקף באטום או בנשק אטומי?
מערבבת, האם ישראל תותקף, הם אומרים לי בראש, אף פעם זה לא יקרה. כי הכל זה סרט. תשימו לב כמה טילים ישראל חטפה, בוא נגיד מה-7 לאוקטובר, עוד גם קודם, לא משנה, גם כשהיינו בסגרים וקורונה וזרקו טילים, כמה אזרחים מתו? בודדים. וכמה טילים נזרקו. מה שקרה בישראל זה שהדיפ סטייט הפציץ את האזרחים מתוך המדינה, מתוך המפעלי תחמושת שלהם. כן. טוב, בואו נראה, האם ישראל תותקף ממדינת ערב בעזרת נשק להשמדה המונית? יש לי פה בתים, יש לי פה ממשלות, יש לי פה ילדים, חזון חדש, חותכים את הדבר הזה בין עננים, כובעים לבנים, נותנים לנו את הפרחים, יש לי מנהיג, יגידו שכדי למנוע, עכשיו יש סיפור, יגידו כדי למנוע שלא יהיה פצצת אטום, אתם לא תזרקו עלינו, בואו נעשה שלום. זה לא יקרה, נכון? למה לא יקרה? שמש וירח, התשובה היא לא. חושפת עצבות, התשובה היא לא. לא יהיה. ישראל לא תותקף בשום נשק אטומי. לא לפחד, כנס להיסטריה ולפחד, התשובה היא לא. אמרנו מתי זה ייגמר תוך 3 יחידות זמן, כי אי אפשר לדעת זמנים, ביקום יש חושך אור ומספרים. 3 יחידות זמן יכולים להעיד על 3 שעות, 3 ימים, 3 שבועות, 3 חודשים. מתי נגמר כל הטררם הזה? במהלך סוף חודש אוקטובר נגמר כל הבלגן בישראל. הפיצוצים האלה לא יהיו כל הזמן, הזיקוקים, פיצוצים. זה רק שמפציצים את התשתיות של הקבל, מכניסים את האזרחים לתוך הבית. כי זה הגורל של מדינת ישראל. מדינת ישראל עוברת שיפטים, מעברים בציבור. הגבולות שלה משתנים, יש תהליכי שלום. כבר נחתם השלום מזמן, מ-2017 נחתם שלום במזרח התיכון, זה נקרא הסכמי אברהם. לא בישרו את זה כי קודם כל צריך לנקות את הנכס לפני שמעבירים בעלות לארצות הברית. אנחנו כבר שייכים מזמן לארצות הברית. לכן בצמתים אתם תראו כל מיני דגלים של ארצות הברית וישראל ולא תבינו למה, נכון יש את זה כבר. ולא תבינו מה זה קשור ולמה יש גנרלים מארצות הברית בתוך ישראל, מה הם עושים פה. בסדר, אנחנו חותכים ומנקים, זה שיפטים. מה, יש גורל למדינה, תזוזה, תנועה, חול. כוחות מחול נכנסים, ספינה זה תזוזה, מזיזה את הגבולות, מזיזה אנשים, הזיזו, פינו את האזרחים מהצפון, לא בגלל שרוצים להזיק להם, כדי לא לפגוע באזרחים. אז הזיזו אותם מהבתים. ישראל נחתכת, עוברת שינויים, הגבולות מתחילים לזוז. ישראל תחולק ל-27 ו-28 מחוזות, בסדר? לא לפחד. הכל יקרה במהלך איטי ומקצועי מאוד. יכול לקחת במהלך 2025, כל התזוזות, תהליך של עד 2. ישראל עוברת ניקיון, הבריאות חוזרת לאזרחים. למה? כי חיסלו לנו את הבריאות, כי קצרו לנו את הבריאות למשך שנים. עכשיו משיבים לנו את הבריאות, את השקט הפנימי. האזרחים משתחררים מהעבדות של הקבל, של העיריות, של הארנונה, של המיסים, של ההלוואות, של הבנקים. הכל מתחיל לאט לאט להתפרק וליפול. בישראל אין ממשלה, זה הכל בכאילו. ואין דבר כזה ימין ושמאל ושמאל ימין, כי כל האזרחים רוצים את אותו דבר, שלום, חיים זולים, בריאות ואחווה. יש לי פה את הפילדים מלמעלה, לפי הספר מכסחים את הנחשים רפטיליאנים, כוזרים, ציונים וכל מיני טיפוסים. הם היו מתחת לאדמה, הם מסתתרים חלקם בתוך האדמה, עכברים מסתתרים. יש פה דמות של אישה, בסדר? דמות של אישה, בואו נראה. תזכרו תמיד, אישה בפריסות, אם מדברים על פוליטיקה, יכולה לבשר גם את הליברטי, פסל החירות של ארצות הברית. ארצות הברית שולטת בישראל, בסדר? מנקה חיל החלל מהשמיים. הכובעים הלבנים, יחד עם ארצות הברית. אישה שמבשרת לכם את התחזיות, עם הכובעים הלבנים.
יש הרבה חיילים של כובעים לבנים בישראל. לא לפחד, די. מבחוץ זה נראה עצוב לי. לא יודעים מה קורה. איזה עצוב. מדינת ישראל משתנה. התקשורת מתחילה להשתנות. התקשורת משתנה. האנשים מתחילים להבין מי הם האויבים מבפנים. כשאתם יושבים בממ"ד, תשאלו שאלה ראשונה. לפני שנה היה את 7 לאוקטובר, אוטוטו, סוגרים ממש שנה, אנחנו כבר בתוך אוקטובר, שנה אחרי. איך יכול להיות שאף אחד מהצבא לא בא ונתן תשובות הגיוניות? מי ולמה וכמה ואיפה הייתם 8 שעות? כשאתם תבינו שהאויבים הם מבפנים, הסרט שלכם משתנה. נכון? חיילים לא ירצו לשרת ארגונים כאלה. משטרות יתחילו להתפרק, כי ראינו את השוטרים בתקופת הקורונה, על מי הם שומרים. ודופקים מכות בגלל חתיכת סמרטוטים על הפרצופים. הכל משתנה, עידן הדגים נפרד. אנחנו נפרדים מעידן הדגים ועוברים בצהלולים לעידן הדלי. עושים את זה באופן מתוחכם, נכון? לאט, לא לפחד מכלום. התוכנית כבר יצאה לפועל, זה לא שזה, יש חזון חדש, זה הכל למען הילדים. להציל את הילדים בעולם, במיוחד בישראל. ישראל הייתה מפעל לקצירת ילדים, אנדרנוכרום, בסדר? היה פה חוזה שהם עשו 10 מיליארד בשנה, רק מהדבר הזה, מה זה אנדרנוכרום? מתעללים בילדים עד גיל 10, חוטפים אותם, מתעללים בהם, וסוחטים את הדם מהצוואר, וזה הורמון מאוד מבוקש בעולם על ידי כל מיני אנשים ידוענים, כי זה שומר אותם צעירים. אז יש פה חוזה, מנקים, מסדרים נכון? עכשיו לגבי אנדרנוכרום, מה שנעשה לילדים זה ברשתות החברתיות. זה סמסים, זה לא במדיה הראשית, עוד לא, כי אנחנו עוד לא שם. כל התחנות מדיה שייכות לכובעים הלבנים צבא ארצות הברית, חיל החלל. חיל החלל של ארצות הברית. יש את השיר הזה מהיום שנשאר God is saving the children, יש שם גם את הדגל של חיל החלל האמריקאי, הכנסתי אותו לתוך הסרטון. לתמונות בתוך הסרטון הזה יש משמעויות. אז פותחים עיניים ומסתכלים על מה באמת זה מדבר הסרט, באמת, ומה המסר שם. נחשים, נפרדים מהנחשים, לא לפחד מהנחשים, סוגרים את הדלת של החושך, שם היו נחשים, ופותחים דלת של יציבות חדשה בתוך ישראל. אנשים שרוצים להסתובב בחוץ וזה, בכיף, מה שאתם רוצים. לגבי חג, ראש השנה וכו', הם דווקא עשו את זה עכשיו, בסדר? הכובעים הלבנים, כי החג הוא מאוד ארוך. לכן אני הייתי קצת בהלצה ואמרתי, 3 ימים זה הרבה בשירותים, צריך הרבה נייר טואלט, רמזתי לכם שההחשכה מתקרבת, כי לי אסור לספר כל מיני דברים. כי האויבים גם זה מקשיבים, לא? צריך לדעת מה אומרים. אי אפשר לבשר הכל, כי הטקטיקה זה הפתעה. הבריאות חוזרת לאזרחים, תראו זה יופי. ארצות הברית, אישה נותנת בריאות, אולי זאת אני. נותנת לכם רוגע, נותנת לכם בריאות. אישה שמסתירה את עצמה, נכון? אני מאחורי הרים, לא באמת יודעים מי אני, מה אני. אבל אני נותנת לכם, יש לכם את הקול שלי, אתם לא צריכים לראות אותי. הקול הוא זה שמרגיע, הקול הוא המפתח של הנשמה, הוא התדרים, בשירה, בדיבור, בהרגעה, בהקלטות, בסרטונים, בסדר? מי מסתתר עוד מאחורה? יש לי בשורות חדשות. העכברים, יש הרבה עכברים בישראל והם מסתתרים. הם בתוך הבונקרים, בתוך בורות, בתוך כל מיני דברים כאלה שהם מסתתרים בתוכם. ותופסים אותם. יש גל מעצרים ענק עכשיו בישראל. אפשר לשאול את הדבר הזה, האם יש גל מעצרים עצום בזמן הזה שאתם יושבים בתוך המקלטים ובממ"ד וכו'. האם במקביל יש גל עצום של מעצרים בישראל לאנשים שהחריבו את ישראל מבפנים? עכברים, נכון. מה הם עשו? התעללו בילדים. זה נגמר. עכברים שהתעללו בילדים זה נגמר. ילדים,
העתיד שלנו, הרסו לנו את העתיד, כי זה קשור גם לעתידות וחזון חדש. כובעים לבנים, בסדר? מה הם עושים? מנקים, באים באהבה, מצילים את הילדים, כמה שיכלנו להציל, הצילו. יש לי פה, יש לי סודות, יש לי ספר, דברים נפתחים, עושים את זה באופן מאוד מקצועית. מקצועית. עכשיו זה סוף הסרט. האם יש גל מעצרים? בוודאי שמכניסים אותם. מכניסים אותם לתוך התאים. אנחנו משתחררים והנבלות האלה נכנסים לתוך התאים. מי מכניס אותם? נבלות נתפסים על ידי כובעים באופן מאוד מתוחכם ומקצועי, מכניסים אותם לתוך הכלובים. זה מעצרים, עושים להם משפטים, טריבונלים צבאיים מאוד מהירים של כמה דקות עד כמה שעות, וזה עונשי מוות מהירים, זה כתוב בספר שלי בריאה אלוהית ובכל שאר הספרים. ארצות הברית נמצאת ברקע, ארצות הברית, בסדר? ארצות הברית נמצאת ברקע ומנקה את הכל. ארצות הברית לוקחת שליטה על ישראל לתמיד, לא יודעת מה זה תמיד, לוקחת שליטה על ישראל. לכן גם נתנו לכם, היא אומרת, אפשרות להיכנס, לא צריך ויזה, יש ויזה זמנית, אפשר להיכנס לתוך ישראל. עושה את הכל באופן מאוד מתוחכם. ארצות הברית מסיימת את המערכה הזאת של להרוס את התשתיות של הקבל. אוטוטו זה, אתם צריכים לשמוח, היא אומרת. נכון, אנשים ישבו בבתים מפוחדים, את אומרת, על מה יש לשמוח? שלא ייפול עליי טיל, איך אני אשמח? מה כל כך שמח? קודם כל, מחשבה יוצרת את המציאות. אל תחשוב מחשבות כאלה שיפול עליך טיל. תדמיין משהו מגן על כל הבניין או הבית שלך. תדמיין, מה שדמיינת יצרת. בסדר? יש לי פה בן אדם שהיה נחש, יכול להיות גם ביבי, הכל בסדר. יש לי חוזה איתו. החוזה שנחתם איתו ב-2017. בסדר, הוא נתפס, הוא סיפר, הוא זימר, הוא דיבר. מה קוראו לו? מה עשו לו? נחתכו החיים, נכון? אמרנו שהוא כבר איננו. מצד אחד אתה אומר, יאללה, איזה עצוב לי שהוא איננו, אבל יש חזון חדש. בסדר? כי הגיבורים שהיום הם הופכים להיות גיבורים, כי ביבי הוא גיבור, נכון? הוא חיסל חיזבאללה וכל הנסראללה. אבל הוא בעצמו כבר איננו, כי הוא בעצם שחקן, בסדר? יש הרבה דמויות שזה מגלמות אותו, לא לפחד מכלום. אז בהתחלה השלב הראשון ביבי הוא יגידו איזה יופי גיבור, הציל את איראן וסוריה ולבנון ואיזה כיף לי, הרס את הארגוני טרור. אבל אחר כך יעצרו אותו. זה השלב השני, אני הסברתי את זה בהקלטה ובתוך הטלגרם. אנחנו לא יודעים מה באמת קורה בשטח, אבל מאחורי העננים מסתתרים הפילדים, החלליות שלהם. יש הרבה מהם בתוך ישראל. יש המון בתוך ישראל. הבריאות חוזרת אל האזרחים. בריאות מגיעה גם מחול. נחשים אומר כמה דברים. יכול להיות גם תרופות מחול. יש לי בשורה חדשה. בואו נראה מה זה אומר. בשורה מביאה לי זר פרחים, דברים שלא חשבנו, לא ידענו, לא ראינו, דברים חדשים נחשפים, האזרחים מקבלים זר פרחים. אז לא לפחד מהפיצוצים ומהזיקוקים, יותר נכון. זה טוב שאתם בבתים, תחגגו חגים באמת איך שבא לכם, כי זה בסך הכל חג. כל העניין הוא לחיות בכיף ביחד כל הזמן, לא קשור לחגים. משפחות זה משהו שמצטמצם עם הזמן. כי משפחות נורא דואגות לשבטים שלהם ולא לשום דבר אחר, וזה לא מה שהבריאה רוצה. היא רוצה אותנו מלוכדים בקהילות, לא במשפחות, כי משפחה זה טעים, אנחנו צריכים את השבטים הגדולים. שמחתי לעזור ולהרגיע ולתת לכם את ההקלטה הזאת, לא לפחד מכלום. דיברנו על זה, ארצות הברית, תחת הנשיא הנסתר טראמפ, מנקה את מדינת ישראל לפני שהיא מעבירה בעלות על ארצות הברית. אנחנו שייכים לארצות הברית כבר מזמן, הכל מתנקה מסביבנו, התשתיות של הקבל, המפעלים,
כל מיני תחנות כוח וכל מה שצריך, והיה נגוע בפדופיליה, בסחר בילדים, באנדרנוכרום, בסחר בנשים, סחר בבני אדם, סחר באיברים, נשק, סמים, כל מה שהיה נגוע בפשעים נגד האנושות, התנקה, התחסל והתעופף מהעולם. מי שלא מאמין לזה וחושב שאני מדברת הזויות, בסדר גמור. כל אדם יחקור ויגיע לאמת שלו. אנחנו לא מזלזלים בבני אדם. אדם שמזלזל לא עושה את הייעוד שלו. אדם שמדביק איזה מדבקות של קונספירציה לאנשים, כי זה הנדסת מוחות של ארגוני ביון, אז לא עושה את המוטל עליו לחקור ולהגיע לאמת האישית שלו, כי אין אמת אחת. לעולם לא תהיה אמת אחת. כי יש שני כללים בתוך היקום, בתוך הציביליזציה בכלל, בתוך הגלקסיה. דיברתי על זה בספר בריאה אלוהית מ-2014, כל הספרים שלי נמצאים באתר, לרכישה באמזון. הכללים הם מאוד פשוטים, יש שני כללים לבריאה. כלל ראשון, לתת חופש, אסור לגעת בחופש, לא של החיות, לא של הטבע ולא של בני אדם. אסור, אלוהים בורא בריא, אתה לא אמור לעשות שום דבר, לתת חיסונים ולהזריק כל מיני דברים, אין צורך, לא צריך תרופות, כי הכל נמצא בטבע, הולכים לטבע ולוקחים. והכלל השני אומר שכל המעשים שלכם חוזרים אליכם בגלגול הנוכחי. אז זה הכל, הבריאה מאוד פשוטה. ואת הספר הזה כתבתי לפני 10 שנים, ב-2014, אז יש לכם הרבה תובנות, לקרוא, ליהנות, לחקור, תחקרו, תהנו, תשמחו. היא אומרת הישות לצערה, רק בעיתות מלחמה העם הזה יודע להתלכד. בכל שאר הזמן הם כל הזמן נלחמים ומוסתים אחד על השני, כי מפלגות יפות עשו את זה למשך הרבה מאוד שנים. הם מאוד טובים בהסתות. ניקח קצת מים ונגיד את שני המשפטים, רק רגע. שמחתי לתת לכם את ההסבר הזה. נגיד את שני המשפטים המתוקים שלנו ונסיים את ההקלטה הזאת, הקלטת הרגעה. ישראל מתנקה, הכל בסדר, לא לפחד. כי אתם כולכם עשויים מתדרים, ברגע שאתם מפחדים אתם מייצרים סביבכם תדר של פחד, לא טוב. פשוט לשנות את ההוויה ואת החשיבה. ניקח אוויר אל הריאות ונגיד את שני המשפטים המתוקים שלנו. חיוך על הפנים, תמיד להאמין באלוהים, כי הולך להיות מה זה מדהים. גלי לוסי, שנה טובה לכולם.